הפעם בואו נשים דגש שעל שיער שרוף מפעולות כימיות אי אפשר לעשות חידוש החלקה. חברת לפרו קוסמטיקס ישראל פיתחה פיתוח חדשני אשר משקם את השערה לפני פעולת החידוש. אז לפני החידוש אנחנו לוקחים סדרת טוטל ריפר אשר משקמת ומשחזרת את צבע השערה ומעניקה לו לחות עמוקה. בשלב הזה השערה מוכנה לקראת חידוש החלקה בלי להיפגע. ואנחנו מתחילים בפעולת החידוש. אנחנו מורחים את החומר מהשורש לקצוות בלי לפגוע בקרקפת. וכמובן, הכי חשוב, שוטפים 100% את החומר מהשיער. לאחר שייבשנו את השערה כ-80%, אנחנו מתיזים חומר קרטין אשר אחראי על תיקון השערה הפגומה. אנחנו מחדירים את החומר בעזרת החום של הפן. כמובן, אנחנו מסיימים את הטיפול עם מחליק בטמפרטורה אופטימלית לסביב השערה הפגומה. לאחר המחליק אנחנו לוקחים את הסדרה הידרט ריפר המסייעת לחיזוק סיב השיער ומעניקה לו ברק. וזאת התוצאה של חידוש החלקה אשר עבר טיפול שיקום לפני החידוש וגם הזנה מרבית לאחר החידוש.